מרגיש יותר טוב? התאוששתי. אבל לפני שאני הולך, הייתי רוצה לבקש ממדמואזל ג'ודית, המוזיקאית האדירה שלנו, שתנגן לנו את השיר שכל פריז שרה. עונת הדובדבנים? עונת הדובדבנים! אני לא יודעת את האקורדים, אבל אני אנסה. אז מה הוא מלמד אותך שם המורה שלך בעשרה פרנק לשעה? מוזיקה מודרנית. מוזיקה מודרנית. הבתים שלי ייבנו, ב' שהבנות שלי יתבססו, אחר כך תהיה לי הזכות לפרוש. בנות לגרדרובה! לאן שלך כי רגע יש לי שתי מילים להגיד לך. ג'ודי, מרי, תקשיב בבקשה למטבח ותגידי לרוזלי שלא תיתן לנו לחכות, טוב? תנערי אותה קצת, הארוחות שלה תמיד באיחור.